2:59. ישנתי איזה 3 שעות. התעוררתי ב-2:25 ואז פתאום הודיעו לנו שמאחרים את הטיסה ב-50 דקות. לא משנה. וואי, למה אני מצלמה גדולה? שנייה, איפה קטנה. טסים היום לגרמניה, לבלק פוריסט. אז היום אני הולך לעשות לכם את לא היום, במהלך כל החופשה אני הולך לעשות לכם את הולוג שלי. אנחנו הולכים לעשות מטוס. באמת העבירו את המקום, את השער יציאה למטוס ולא ידענו. וואו, שומם פה. מעניין כמה עולה החסות של בנק הפועלים שיש פה. ואני נעשה פה חסות לערוץ. יצאנו באיחור של 1.5 שעות. רון, תגיד שלום. שלום. זה רון הכי הקטן. זהו, אנחנו עכשיו אנחנו נתחת בז'נבה ואז אנחנו נלך לניסה 4 שעות ליער השחור. יוגורט פרביוטי, סקין, ארוחת בוקר גיצה, שעה 8:50, יאללה. שליטה. זה תרופת המפתח לאוטו. בואו ניכנס פעם ראשונה שאני רואה את זה. איזה מסך. נחמד פה. מה זה כל הטלפונים האלה? מה זה? יש פה מסך כזה, וואלה, אוטו נחמד. צרפת, אנחנו הולכים לעבור לגרמניה בהמשך היום. אבל נכנסנו פה לזה, תראו איזה יופי פה, איזה מסעדה בצרפת, מסעדה קטנה כזאתי. מסעדה הודית, ואנחנו הזמנו משהו שאנחנו לא יודעים מה הוא. טוב, הגיש לנו פה איזה קציצות, אני ממש לא יודע מה יש בפנים, אבל יאללה, על החיים, דווקא סביב, בחריף. טוב, אז זה נורא חריף, קיבלנו פה גם איזה אור, איזה כל מיני דברים. באמת, אני די מרוצה, אבל משהו מציעה שמתתי פה, זה מין גבינה כזאת ציזיקי. היינו בצרפת, נחתנו, היינו בשוויץ, אז נסענו עד לגרמניה. טוב, אני אראה לכם את המקום הזה פה. טוב, בואו נתחיל מלמטה, יש פה מדרגות, עלייה. פה החדר של סבא שלי, כאילו, הוא בעצם מנותק מזה. פה יש מין חדר כביסה כזה, בואו נפתח את זה ונראה. למען הזה, אפל פה מאוד, ריח של צבע. הייתי מסתיר פה זה פושע נמלט. בואו ניכנס פנימה, נראה לכם בפנים ואז נצא החוצה בחזרה. אז פה הכל נפתח פה. אני חי. פה בעצם אפשר לצאת החוצה. יש פה מין מתחם דשא כזה, אפשר לראות לפי העצים. פה זה החדר של ההורים שלי, יש להם בעצם פה כמו יחידה נפרדת פה. פה זה החדר שלי ושל אחי.
פה נראה לי אחד הדברים הכי מגניבים פה, יש אח, שזה בעצם שמים פה עצים בחורף. אז זהו, פה אנחנו מקבלים עוד מפתח מכשפות לביתן הנורא מכל. יש פה כמו מין שמשייה כזאת, גריל. אני מנותק. חברת סלולר שלי לא התחשק להפעיל לי את השירות לחו"ל. הטלפון שלי מושבת. הווי-פיי של המקום הזה לא עובד. אני בעצם תקוע פה, אמנם הרגע הגענו, כן? לא עשיתי כלום. אבל אני מהרגע שירדנו מהמטוס בלי כלום. טוב, יום אחרי, כמו שהתגוננתי אתמול, הכל הסתדר. עשינו צ'קין במשרדים של הווילה הזה, של הבית הזה, ונתנו לנו סיסמה מעודכנת של הווי-פיי, אז גם הווי-פיי הסתדר. גם פתחנו את הגלישה, כאילו את הקליטה אצלי בטלפון. אנחנו פה באיזה סופר, אנחנו באגם TTZ, עשינו פה, לקחנו פה איזה סירת מנוע, שזוכרת כמו, לא יודע מה, תראו איזה גודל פה. פיצה צפויה בבת ים, לא, אנחנו במשתדל בשני שפרקסל האוס. אני הזמנתי פה פסטה, כתוב פסטה ברוטב עגבניות, זה יותר פסטה ברוטב מים עם עגבניות. הזמנתי גם רק עגבניות שהגיע, טיפה חמוץ. אוקיי, אז אנחנו נתראה מחר אני חושב. מחר אני מאוד מקווה שזה כן נמצא פה, אנחנו צריכים ללכת לפארק אירופה. פארק כמו לונה פארק, אבל משהו ענקי. שאנחנו רוצים להיכנס אליו, זה נקרא כאילו כמו מפלי אימה. בעצם יש כאלה סירות עם מים. לצערי אני לא יכול לקחת את המצלמה איתי. אם היה לי סט תמיד במים ומשהו שמתחבר אליי, אז כן. זה של המפלי אימה. האמת ציפיתי למשהו הרבה יותר מפחיד. עכשיו היינו על הרכבת הזאת ששם למעלה, הרכבת הכי מהירה בפארק, ב-130 קמ"ש. הלכה לי הרגל, בעצם התפסה לי הכל מרוב הזה, בקושי זז, אבל היה פה מגניב. ואנחנו עושים פה על האש בגריל שהראיתי לכם בחלק כאילו קודם בוולוג הזה, מהביתן שם. ואנחנו אוכלים פה מאוד נחמד פה האמת. השעה 9:45 ועדיין מואר פה. הייתי יכול להגיד עכשיו 5 בבוקר נגיד. טוב, אני חושב שאני אסיים את הוולוג הזה כאן, בחלק הראשון של החופשה הזאתי. אולי אני אחלק את זה לעוד ולוג, אולי אפילו 2. אז תודה רבה לכם שצפיתם בוולוג הזה, תירשמו כמנויים, תעשו לייק לסרטון, עד כאן.